אז עשב ים של השכן תמיד נראה יותר ירוק, לא כדאי להסתכן וסתם ללכת יותר רחוק, תראי מה שיש סביב לך, כאן על קרקעית הים, הכל נהדר כאן כל כך, אז למה לרוץ לשם? או בתוך הים, בתוך הים, לנו כאן טוב, כי פה כל הטוב, בתוך מהים, שם על החוף בני האדם, רק מתאמצים עובדים כולם, ואילו אנו כיף לכולנו בתוך הים. סקר? תבונה כידוע ושכל, לכם הוענקו במשורה, אז די בפטפוט דברי הבל, והקשיבו כי יש לי בשורה. מבט מזוגג בעיניים, מעיד על ליקוי מאורות. תבינו שלא בשמיים, מחליטים על חילוף הדורות. נתכונן לשינוי בחיינו, נתכונן! וצחוק מרושע כזה של ג'פר או משהו כזה. איך אתה עושה את זה?